ויגן אקטיב, אוקיי? זה פרויקט פורץ דרך. אני לא חושב שהוא נעשה אי פעם בעולם. אז אנחנו לא יכולים להבטיח לכם שהוא יצליח. אבל המנח שלו הוא די פשוט, אוקיי? לרכז את כל המאמצים, המשאבים שלנו, לעשות דברים באמת באמת גדולים שמעולם לא נעשו. מחר חג השבועות, אמנם חגיגה של מוצרי חלב לרובנו, אבל יש מי שרוצה להזכיר לכולנו את מה שקורה מאחורי הקלעים. המאבק של הקהילה הטבעונית מעלה מאתמול הילוכים. שילוט חוצות שבדרך כלל נשמר לחברות ענק. שנועד לחשוף בפנינו את הצדדים הפחות נעימים לטענתם של תעשיית מוצרי החלב. המטרה שלנו, להזכיר להם פעם אחר פעם אחר פעם, מאיפה האוכל של המיגיע. Holy shit, I'm actually in a cage. What the hell? Oh my god. בן אדם שיושב במסעדה לא חושב על הדברים האלה. אנחנו בויגן פרנדלי מתכוונים לעשות כל מה שאנחנו יכולים בשביל לגרום לחלום הטבעונות להתגשם. אבל עכשיו, זה תלוי בכם.